שלום, הבן שלכם בכיתה ו' או ח'? מה שתשמעו עכשיו זה חשוב. איזה סוגי ישיבות יש היום? מה אתם חייבים לעשות יחד עם בנכם כדי לבחור ישיבה שמתאימה לו? זה דבר שצריך להכיר אותו כבר עכשיו ולעשות בירור פנימי משפחתי. מהם שלושת הדברים שנכונים לגבי כל ישיבה, וחשוב שהבן שלכם ידע את זה כבר עכשיו. צריך להכיר את עולם הישיבות כדי לדעת מה למצוא ואיך למצוא. מה אפשר לבקש כבר עכשיו מבית הספר כדי שיכינו אותו לישיבה? אל תחכו, הרישום ממש עכשיו. הרישום מתחיל בחשוון, כסלו. מהם ששת הדברים שמהם מורכבת כל ישיבה? מה בודקים בישיבה ואיך בודקים? האם חשבתם על פנימיה? מה השיקולים בעד פנימיה, נגד פנימיה? כשהבן יגיע לישיבה, יראיינו אותו, ועליו להיות מוכן. זה כמו ראיון עבודה, אבל לילד בגיל צעיר. איך מתכוננים אליו בצורה טובה, שבעזרת השם תעזור לישיבה לקבל את בנכם? יש דברים מאוד מאוד חשובים, אבל בעומס החיים אנחנו לא תמיד זוכרים אותם. ואני רוצה למקד אתכם בדברים חשובים, כדי שבעזרת השם הבן שלכם יתקבל לישיבה שמתאימה לו, וגם אחרי שהוא יתקבל, שהוא אכן ילמד שם בשנה הבאה. איך אתם ההורים חוסכים כסף, זמן, תסכולים ואנרגיות? האם אפשר לבדוק למעלה מ-100 ישיבות שיש בארץ? בוודאי שלא. מה אנחנו עושים כדי להגיע לישיבה המתאימה לבננו? איך אנחנו חוסכים לו תסכולים להגיע למקומות שלא מתאימים לו ואכזבות? את כל זה בעזרת השם נלמד בצורה מסודרת. אז מי אני? עדיאל שרבי, בעל תואר שני בוגר קורס מנהלים, כ-20 שנה בהוראה. בהם שימשתי בתפקידי חינוך מגוונים, וממשיך ללמד ולהריץ פרויקטים שונים. ברוך השם לפני כ-15 שנה התחלתי להפנות תלמידים לישיבות תיכוניות. הכרתי את העולם הזה, שגם הוא עבר שינויים במהלך התקופה, הכוונתי תלמידים רבים, וליוויתי גם את ההורים שלהם בבחירת ישיבה תיכונית. את הידע והניסיון שלי אני מעמיד לרשותכם, כדי שתצליחו למצוא ישיבה מתאימה לבן שלכם. אז אתם מוזמנים להירשם כבר עכשיו. בשביל מה לטעות ולנסות על הילדים שלנו? בואו לשמוע וללמוד כדי לחסוך לעצמכם. אז מזל טוב. הבן עוד מעט עובר לישיבה תיכונית. איך הבן שלכם מרגיש? איך אתם ההורים מרגישים? האם אתם יודעים איך הבן שלכם מרגיש? האם הוא שמח, מתרגש, עצוב, נבוך, אופטימי, חושש, מצפה, אולי לחוץ, מבולבל, סקרן? ואתם ההורים, איך אתם מרגישים? האם אתם משדרים לו זה בסדר? אנחנו יודעים מה לעשות ובעזרת השם יהיה בסדר? יש לכם אחריות גדולה לעזור לבן שלכם למצוא ישיבה שמתאימה לו. האם אתם מכירים את הישיבות? יודעים איך בודקים ישיבות? איך נרשמים באתר החמ"ד? מה עושים כשהבן שלנו רוצה משהו אחר ממה שאנחנו רוצים? אתם מרגישים שיש לכם את הידע הנדרש כדי לעזור לבן שלכם? אם אתם רוצים להרגיש רגועים בבחירת הישיבה, לצמצם כישלונות ובזבוז זמן וכסף, לדעת שעשיתם את כל מה שיכולתם למען הבן שלכם, אתם צריכים היכרות עם עולם הישיבות, הסבר ועזרה בתהליך הרישום הטכני, לדעת איך לבדוק ישיבות בצורה מפורטת ונכונה, להתאים את הישיבה לפוטנציאל של הבן שלכם, למצוא את הדרך לשלב בין הרצון שלו לרצון שלכם, והכי חשוב, מה שבסוף כולנו רוצים, למצוא לבן שלכם ישיבה שמתאימה לו. הגעתם למקום הנכון. אשמח לעזור לכם למצוא לבנכם את הישיבה המתאימה לו. איפה בעזרת השם תהיו אחרי ההכוון? תעמיקו את הידע שלכם וההיכרות שלכם עם הבן שלכם. תכירו את עולם הישיבות. תדעו איך לבדוק ישיבה. תדעו איך לבדוק את ההתאמה בין הבן שלכם לישיבה. תכירו את תהליך הרישום. תדעו איך לבקש הנחות. ותמיד, תמיד, תמיד, בכל שלב, נוסיף תפילה. עם מאמץ שלנו ותפילה, בעזרת השם, נצליח. אם תרגישו שזה עדיין מורכב ולא מובן, בעזרת השם תהיה אפשרות ליצור איתי קשר במייל ולקבל מענה אישי לשאלות שעולות לכם תוך כדי התהליך. קדימה, משימה ראשונה. תחשבו עם עצמכם אילו ישיבות תיכוניות אתם מכירים ומתאימות לבן שלכם. תכתבו על כל אחת מהם
את מה שידוע לכם מהצד התורני, חברתי ולימודי. שימו לב, אתם ההורים, אני היועץ, אני לא מחליף אתכם, האחריות היא עליכם, ואני אלווה אתכם בעזרת השם עד להצלחה. אז קדימה, תבצעו את המשימה הראשונה שלכם, ובעזרת השם אנחנו ניפגש בסרטון הבא.